אז רידוס זה הדבר הזה שאנחנו עושים כשאנחנו רוצים לעשות בעצם איזשהו צמצום של כל הרשימה הזאת לאיזשהו פרודקט אחד, בעצם לקבל תוצאה אחת מחישוב של כל האיברים בסדרה. לדוגמה, סתם סיבכתי את זה פה מקודם, אבל נגיד A פלוס B, אז אנחנו נרצה לעשות 1 פלוס 2 זה יוצא 3, פלוס 3 זה 6, פלוס 4 זה 10, פלוס 5 זה 15. אז אם אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה פייטוניסטית, אז עושים את זה ככה. עושים import לדבר הזה reduce מ-function tools, אוקיי? אז אנחנו מפעילים את הפונקציה הזאת, reduce, שולחים לתוכה את השם של הפונקציה שאנחנו רוצים לעשות על כל הסדרה. שימו לב, זאת חייבת להיות פונקציה שמקבלת שני פרמטרים, ואז בתוך גוף הפונקציה אנחנו מבצעים את החישוב המתאים ומחזירים לפה מה שאנחנו רוצים בעצם. אז זה חייב להיות פונקציה עם שני פרמטרים, ואנחנו שולחים את הליסט או מה שאנחנו לא רוצים שזה יהיה, שעליו אנחנו רוצים לבצע את החישוב הזה, ונראה את זה. שימו לב, זה הולך להיות שיעור מאוד קצר, אז מי שלא שם לב, זה תכף נגמר. אוקיי, קיבלנו 15. ונגיד פה אנחנו רוצים לעשות את זה כפול, אז נראה שהתוצאה תהיה תוצאה מתאימה. זה בעצם עושה את זה לכל האיברים בסדרה. הנה 120. והיינו בעצם יכולים לעשות פה כל מה שאנחנו רוצים, פלוס 56 לחלק ל-5. אוקיי, ונשים פה סוגריים. יש סדר הפעולות בחשבון, הוא מאוד חשוב. אוקיי, אז נעשה כזה מין דבר, וזה מה שזה יחזיר. והנה, זה מה שאתם צריכים לדעת.